אבל אסור שיהיה פירוד לבבות. אסור שיהיה חס וחלילה תרעומת אחד על השני. גם אם הוא לא חושב כמוהו, זכותו לחשוב איך שהוא חושב, עדיין זה לא אמור להוריד, כי הוא זה מאהבת האחים. וכשהאבא רואה שיש חס וחלילה נתק בין אחים, זה כואב לו וזה מצער אותו. אז במילא זכה היהודי הצנוע המסתתר בדרך כלל להביא דרך איך לאחד את עם ישראל על ידי התורה הקדושה. כל השנה רבי חיים היה עסוק עם הספר תורה של עם ישראל. לא שחסר ספרי תורה, אבל הוא חיפש דרך איך לאחד בין כולם, והוא הבין שרק דרך התורה, רק ככה אפשר לאחד את כולם, והנה זה מוכח. כולם באים למקום המקודש ביותר לעם ישראל. שם במקום הזה, לצערנו, מפני חטאינו גלינו מארצנו, והנה ברוך השם זכינו בחזרה להתקרב לבורא עולם. אנחנו נמצאים עכשיו מאוד קרוב לתקופת ימויס המשיח. הגאולה מצפה לנו מתחת לדלת. הנה זה אוי מדחר כוסלנו, אומר שלמה המלך. ודווקא מהמקום הקדוש הזה אנחנו מבקשים מבורא אלוהים, תהא ישוע זוי שאסרחת ואסרוץ מלפניכו, שנזכה כולנו ביחד ותחזינו עינינו בשובך לציון ברחמים, והקדוש ברוך הוא ישלח לנו את גואל הצדק, ובעזרת השם נזכה כולנו לגמר חתימה טובה ושונה טובה מבורכת, ונוכל בעזרת השם לשמוח ולהודות ולהלל לקדוש ברוך הוא על הכל הטוב מתוך רחמים וחסדים גדולים. תודה רבה לכבוד קדושת